השבוע, פרשת שלח, מספרת על סיפור המרגלים. משה רבנו שלח 12 יהודים מעם ישראל, כל אחד מכל שבט, לארץ ישראל. זה היה ממש לפני הכניסה לארץ ישראל, שכתוב בתורה יתור בה, יתעללו בה, יבדקו אם זה ארץ טובה, והאם באמת כדאי לעם ישראל להגיע מהמדבר לארץ ישראל ולהשתכן בה. עכשיו, המרגלים היו בארץ ישראל, הם חזרו, ולמעט שניים מהם, יהושע בן נון וכלב בן יפונה, כולם, עשרת המרגלים האחרים, אמרו דברים רעים על ארץ ישראל, כתוב שהם הוציאו דיבת הארץ רעה, ועל זה ניתן עונש לכל הדור במדבר, שימותו במדבר בגלל שהם הוציאו את דיבת ארץ ישראל רעה. זה היה חטא נורא ועצום. עכשיו, הרבי מלובביץ', הוא אומר שהמרגלים לא היו סתם אנשים רשעים. היה להם סיבה רוחנית דווקא מאוד טובה. כי במדבר, בני ישראל נהנו משפע רוחני. היה להם את המן, זה היה אוכל ניסי, שקדוש ברוך הוא היה שלח להם כל יום מהשמיים. זה אוכל שאתה חושב רק על טעם, ובאוכל הזה אתה מרגיש את הטעם. היה להם את היה להם גם את הסלב, כשהם רצו בשר אמיתי, שאפשר גם לראות בעיניים ולא רק לחשוב, אז היו מגיעים אליהם סלבים, שזה עופות כאלה, והם היו אוכלים אותם. והיה להם גם עוד כל מיני ניסים, למשל, שאותו, הבגדים שלהם גדלו ביחד איתם. בקיצור, היה להם את כל הניסים וכל השפע, כדי שהם יוכלו ללמוד תורה בלי שום הפרעות, בלי שום תרדות של העולם הגשמי. וזה מה שהם עשו. הם כל הזמן היו לומדים תורה, חיים כמו צדיקים. הם היו דור של צדיקים. ואז מגיע משה רבנו ואומר להם, חבר'ה, אנחנו הולכים להיכנס לארץ. יפה, מה נעשה בארץ? משה אומר, אתם לא תשבו ותלמדו תורה כל היום, אתם תעבדו ותכלכלו את הבית שלכם, לא יהיה לכם את הניסים שיש לכם כאן, אלא אתם תעבדו בגשמיות, ויהיה לכם חיים נורמליים בגשמיים. ובני ישראל אומרים, לא, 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 אנחנו רוצים לחיות ככה כמו צדיקים. כי בעצם הם אומרים שהרוחניות יותר טובה. אבל כאן הייתה הטעות שלהם. יהודי לא הגיע לעולם בשביל להיות בדלת אמות של תורה. לקדוש ברוך הוא יש מספיק מלאכים. שם בשמיים זה טוב. הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לכאן לעולם הזה בשביל שנשפיע מהקדושה הגדולה שיש לנו על העולם הזה. וזה היה הטעות של המרגלים. הם רצו להיות כל הזמן בעולם הרוחני בלי בכלל להיכנס לעולם הגשמי. לעומת זאת, מה שבאמת היו אמורים לעשות, זה לקחת את הקדושה שיש להם בתור יהודים, בתור צדיקים, ולהשפיע אותם על ארץ ישראל, על העולם הגשמי. וזה הוראה לכל אחד ואחד מאיתנו, זה נקרא בחסידות, לברר את הניצוצות, לקדש את העולם הזה, ולזכות בעזרת השם לגאולה האמיתית והשלמה בקרוב ממש. שבת שלום.